שלום לכולם וברוכים הבאים לשלישי קליני, אני ליאור בן אלטה. ואני עודד שאומר שלום לכולם. ואנחנו כמו כל יום שלישי נפגשים, מדברים על דברים קליניים שאנחנו רואים בקליניקה. ככה מדסקסים וחולקים גם אחד עם השני וגם איתכם את הידע שיש לנו בנושאים שונים. והיום אנחנו הולכים לדבר על נושא שהוא חשוב לכולם, אבל בייחוד לגיל השלישי, וזה על נפילות. וזה מתקשר לנו, כמו שאמרנו, העניין הזה של הקליניקה, זה מתקשר לנו ממש לאיזה אירוע שקרה לנו לא בקליניקה, אבל של מטופל של הקליניקה. אז עודד, דבר, דבר אלינו על המטופל. <laughs> אז באמת בחרנו להביא את המקרה הזה למי, אני מקווה שהאוכלוסייה המבוגרת תשמע את הפודקאסט וככה תקבל תובנות, ומניסיוננו גם לשמוע זה מאוד טוב, אז... בעצם יוד אה, הגיע אלינו, אה, יצרו איתי קשר, אה, הבן שלו יצר איתי קשר לפני כחודש, חודש וחצי, אה, אמר לי שהוא שמע המלצות, והוא רוצה להביא את אבא שלו ל, אה, אבא שלו להשתחרר אה, מאשפוז, עבר אירוע מוחי מאוד מאוד קל. אה, אמרתי לו, טוב, תשלח לי אה, את המסמכים כדי שנראה אם זה משהו שבכלל אולי הוא מצריך אה, שיקום יום, או, או משהו שהוא מעבר רק לטיפול פיזיותרפיה. ובסוף, אחרי ששוחחנו וראיתי את המסמכים, אז בעצם קבענו פגישה. ובפגישה وب... עצמה שמתי לב שהמטופל, חוץ מהחסרים הנוירולוגיים בעקבות האירוע המוחי, שהם באמת היו קלים, קלים מאוד, הוא... הוא נוטה ליפול, זאת אומרת, הוא מאוד מאוד מסוכן, קצת הקורדינציה השתבשה. הוא גם מדווח על זה בעצמו שהוא מרגיש לא יציב. עשיתי uh, איזה מבדק של uh, time up and go, uh, בכל אופן, הוא היה צריך, הוא, הבנתי שהוא צריך מקל. בין כמה הוא? אתה זוכר? 70 ומשהו. Okay. Okay. So, 70 פלוס. קרוב מאוד ל-80. אוקיי. איש מקסים, ככה מאוד מאוד פעיל, כזה אוהב לעבוד בגינה שלו, ו... לא מקובל עליו עכשיו להיות אחרי אירוע מוחי, הוא לא, לא, לא תפס את הקטע הזה שכרגע הוא חולה, זאת אומרת, הוא עבר איזו פגיעה מסוימת, כרגע יש לו זמן התאוששות. אולי הוא הבין את זה, אבל הוא לא ממש הפנים את זה. אז אני מאוד התרעתי על הסיכון לנפילה בפניו ובפני הבן שלו. וזה יפה, כי לא תיאמנו, ואחרי זה, אחרי זה שבוע אני חליתי בקורונה, הוא היה אמור להיות אצלי בטיפול, ואז הוא בעצם, אמרתי לו, טוב, לא אצלי, אבל ליאור יקבל אותך במקומי. אז איך אתה חווית את המטופל? זהו, ואז אני קיבלתי את המטופל, ואחרי זה דיברנו בטלפון, וככה החלפנו רשמים, ואני קיבלתי מטופל. כנראה שונה, לא לחלוטין, אבל שונה בצורה משמעותית ממה שאתה קיבלת. אמרת שהוא החמיר, נכון? ממש. אני הייתי, כאילו, אני אף פעם לא ככה, אבל כל הטיפול, שמרתי עליו, גוננתי עליו, כי פחדתי שהוא ייפול. גם אני עשיתי לו בדיקות, דרך אגב, והבדיקות יצאו חד משמעי בסיכון משמעותי לנפילה. עשיתי לו תן לי את ה-work, וגם באמת time up and go, ודברים כאלה. ו... וגם מה שדיברנו אחרי זה, בשיחה שלנו אמרתי לך שהוא זורק את עצמו לאחור, כאילו יש לו איזה סוג של פושר, פושר כזה, כאילו לאחור, משהו, משהו השתנה מאוד, ואני באותו יום אמרתי לו, תקשיב, אין כזה דבר, אתה חייב הליכון במינימום, כאילו הליכון, משהו כדי לשמור עליך. Uh, אני לא, גם דיברנו על זה, אז אמרתי לך שאני לא בטוח שזה היה עוזר לו במה שקרה, ואמרתי, אנחנו נגיע למה שקרה, אבל uh, כי הליכון הוא שומר הרבה פעמים מנפילה קדימה, ו, ו, ואז uh, אמרת לי, כן, אני גם דיברתי איתו, ושוב פעם אני שלחתי לו הודעה, וגם אתה שלחת לו הודעה, ואז קיבלת הודעה, ש... ואז בעצם קיבלתי הודעה שהאדון באמת נפל, ושבר את צוואר הירך, שזה מה ש... גם אמרתי לו, אני זוכר ממש את ה... זה נשמע כמו פול... פולניה כזה, אמרתי לך, אבל yeah. באמת, באמת אמרתי לו, כאילו ישבנו ודיברנו על זה, אמרתי לו, תקשיב, נפילה יש לה רק פעם אחת, כאילו זה שברת את צוואר הירך, שברת את צוואר הירך, זה מאוד נפוץ בגילך, זה אזור מאוד חלש, זה מאוד נפוץ שזה יקרה. אה, אני זוכר שממש אמרתי לו את המילה צוואר הירך. כן, כל כך התבאסנו, אני בכל אופן, מאוד מאוד התבאסתי. כן, דיברנו על זה, התבאסנו ביחד על המקרה הזה, והבן שלו התקשר לשתף אותי שהוא נפל, וחבל שהוא לא הקשיב, ובעצם עכשיו הוא עבר החלפת ירך, והוא בבית חולים, ואיש פוז, אז זאת אומרת עכשיו גם הרקע קצת נוירולוגי ואורתופדי בנוסף, החלפת ירך, THR. Uh, האמת, מבאס, כאילו זה מישהו שאתה אה. אומר, uh, כאילו, אמרתי, אמרתי, ר... אית... כאילו, עיטרתי את זה, אמרתי, ראיתי את זה, ממש ראיתי, כי אנחנו יודעים לזהות את האנשים שמועדים <אז> לנפילות. יש לנו גם מבדקים די טובים, זאת אומרת, uh, ברג וטיים אפ אנד גו, שאנחנו עושים בקליניקה. Uh, אפילו, אפילו, אפילו דברים פשוטים כמו הרמה של רגל ולבדוק כמה שניות הוא יכול להרים את הרגל. אצלו זה היה מאוד ברור, לא הייתי צריך שום עבדק לא, לא דק אובייקטיבי דקים. כדי להבין את זה. זה, הבנו את זה מיד. ממש לא, אבל אני חושב שבאמת התהליך הידרדרות היה, היה די משמעותי. ב... לא... תראה, האמת, אני לא בטוח כמה יכולנו להשפיע באות, באותו, באותה, באותו סדר הזמן, בגודל הזמן שהיה לנו. ו וזה משהו חשוב כאילו קודם כל זה, זה מצחיק שאנחנו תמיד שואלים אותי אתה מטפל גם מחוץ אתה מטפל לא רק בפציעות ספורט mm -hmm. אז כן אנחנו מטפלים גם בחברה כל מי שצריך אותה אנחנו מטפלים בו. אם זה נפילות אם זה חברה מבוגרים כאבים אם זה כאב.. אנחנו מטפלים בכל דבר שאנחנו יכולים לעזור ויש לנו גם את הכלים לעזור דרך אגב. כן. למדנו, עשינו, כל הפיזיותרפיסטים בעצם עושים התמחות נוירולוגית, נכון. התמחות אורתופדית, התמחות שיקומית, התמחות... התנסויות. אה, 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 התנסויות, אה. כן, סליחה, בלב, שיקום לב, שיקום, לא לב, שיקום נשימתי, סליחה, ועוד ועוד. ועוד. אז, אז, אז החלטנו לקחת את זה קצת היום צעד אחד קדימה, וקצת לדבר באמת על העניין הזה של הנפילות, ולשתף אתכם ככה בדברים שאנחנו יודעים עליהם. אז אני אתן טיפה דברים ככה סטטיסטיים, ואחרי זה גם עודד ידבר על איך הוא, איך הוא מטפל ואיך הוא קצת עוזר אה, לחבר'ה האלה. אז אנחנו קודם כל יודעים שזה משהו שכיח, okay. וככל שעולה הגיל, באמת הנפילות זה משהו שהוא, שהשכיחות שלו עולה משמעותית. אנחנו מדברים על 20% מכל מי שמעל גיל 60 ומעלה מגיע אפילו למיון, ו-40% בעקבות הנפילה, 40% מגיע אה, מעל גיל 80 ומעלה, 40, מי שנופל פשוט... 40 אחוז, כמעט, כמעט אחד מכל שניים מגיע למיון בגלל הנפילה. זה משפיע על התמותה, זה משפיע על התפקוד, זה משפיע כמובן על, על אורח החיים. ואנחנו יודעים גם שאחד מכל ארבעה מדווח מעל גיל 65 על נפילה בשנה האחרונה. כלומר, זה משהו שאנחנו חייבים לתת עליו תצום את התשומת לב. לא משנה באיזה תחום אתם עובדים, לתת עליו תצום את התשומת לב, כי כן. זה משהו שמשפיע. בנוסף, אנחנו יודעים שזה גם זה גורם כמובן, כמו שאמרנו, לאשפוזים ולשברים, וכמו שעודד ציין עם צוואר הירח, שזה באמת נפוץ יחסית. והגורמים, הרבה פעמים אנחנו לא יודעים לגמרי לשים את האצבע, זה כנראה מה שנקרא מולטי-פקטוריאלי. כן. כשאנחנו יודעים שיש, למעשה, אני, אני, אני שם את זה תמיד בשלוש מערכות עיקריות ששומרות על שיווי משקל. שדרך אגב, שמירה על שיווי משקל ההגדרה של זה, זה שמירה על מרכז הכובד. בבסיס התמיכה. בדיוק, מעל בסיס התמיכה. אנחנו מדברים על שלוש מערכות עיקריות, מערכת הראייה, המערכת הווסטיבולרית, שעוד כן. בטח עוד מעט יוכל להרחיב עליה קצת יותר, כי הוא גם מתמחה במערכת הווסטיבולרית, והמערכת הסנסומוטורית, שעם הגיל אנחנו יודעים שהראייה מידרדרת, שזה משהו משמעותי, ודרך אגב, בגלל זה המון מהנפילות גם מתרחשות בלילה. נכון. ולכן אנחנו גם הרבה פעמים מאתגרים אותם ואומרים להם או לעצום עיניים או אפילו לתרגל איתם כאן באזורים שהם קצת יותר מאתגרים מבחינת תאורה. אז זה משהו שאנחנו יכולים לדעת. המערכת הווסטיבולרית, אם היא גם מושפעת עם מגיל? יש קודם כל ירידה פיזיולוגית בכל המערכות, המערכת הווסטיבולרית... זו שאלה טובה, זו שאלה טובה, אבל אני מעריך ש... אני גם לפי... מערין. כן, שיש בה גם ירידה, כנראה, בתגובתיות. נכון. אה, יש לנו ירידה, כמובן, במהירות התגובה שלנו, של הגוף, mm -hmm. אה, שזה באמת במהירות ההולכה העצבית, אה, פעילות השרירים, מערכת, אה, מערכת השרירית. אה, והמערכת, ה... בהמשך למה, ש... למה שאתה אמרת, מערכת הראייה, אז מערכת האפרופריאוספציה היא מערכת בעצם ש... אחראית, המטרה eh, שלה היא לייצב את העיניים כשהגוף שלנו זז, הראש בעיקר זז במרחב. זה בהקשר הווסטיבולרי. זה בהקשר הווסטיבולרי. יש גם, בהקשר, אתה, הווסטיבולרי, יש ש... גם בהקשר הפיזיולוגי של השרירים, הסנסורמוטורי. בדיוק. אז יש לנו בעצם הרבה, אנחנו לא ניכנס עכשיו לעומק של כל מערכת, כי זה עולם ומלואו, אבל המערכת הווסטיבולרית היא מערכת שנמצאת באוזן, והיא תלויה בשלוש תעלות עגולות למחיצה, שמדווחות למוח על השינויים של הראש במרחב. המוח uh, מאבד את זה ושולח uh, סיגנל uh, לשרירים בעיניים, והם בעצם מייצבים אותנו uh, ועוזרים לנו להתפקס uh, ולייצ ולייצב את המבט על המטרה. ושכמו שאמרת, את מערכת הסנסומוטורית, שהיא בעצם כל החיישנים שיש לנו במפרקים, של זה אנחנו מתבססים, על הראייה, על הפרופרוספציה, נכון. על השיווי המשקל שאנחנו מאתגרים אותו, אנחנו מסתמכים על המערכות האלה שאתה ציינת בתרגול שלנו. נכון, עכשיו, למעשה נפילה מתרחשת, כמו שאמרנו, כשיש יציאה של מרכז הכובד מעל בסיס התמיכה, והבן אדם שזה קורה לו, כי זה קורה לנו מדי פעם, הוא לא מצליח לתקן את זה. שזה נקרא אה, פרטובציה. כן. כלומר, פרטובציה זה, זה כוח או חיצוני או פנימי, ש, כאילו מסיבה, סליחה, או מפנימי או מחיצוני, שהמרכז הכובד יוצא מעל בסיס התמיכה, שאם אנחנו מדברים על פנימי, אז זה כמו שעודד אמר, באמת, אה, מהירות תגובה לקויה או ירידה במהירות תגובה, אם זה אומר אה, אה, ראייה. ירידה ביר... בראייה, חוסר שיווי משקל, חוסר התמצאות במרחב, שזה קשור לבן אדם עצמו. וכשאנחנו מדברים על uh, חיצוני, אז זה יכול להיות שטיח, זה יכול להיות בן אדם שנוסע באוטובוס והאוטובוס עוצר, וזה משהו חיצוני, זה <מח> יכול <מח> להיות... ממש. ויכול להיות בור אפילו ברצפה. אז זה חיצוני, ובכל הדברים האלה, אנחנו ח... מנסים לאתגר ולנסות לשפר את, ה... את השיווי משקל, uh, כדי... לנסות ולחזק את המערכות האלה שיגיבו בזמן. ודרך אגב, יש מחקרים שהראו שזה עוזר. אני ראיתי מחקר שמדבר על 50 אחוז שיפור. וכאן אנחנו נגיע גם באמת לחלק של מה אנחנו עושים בקליניקה. כן. ניגע בזה? כן, נדבר. האמת שקפץ לי בדיוק כשאתה אומר עכשיו על הגורמים החיצוניים, על השטיח, על הבור ברצפה. אז אצלנו בקליניקה אנחנו מאוד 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 חשוב לנו התשאול. בתשאול זה ממש, אני ככה מנסה לפקס כמה שיותר את המטופל מולי, שיסביר לי, למשל, איך קרתה לו הנפילה, באיזה שעה, כמו שאמרת, זה היה, מה הייתה, הייתה התאורה, למה זה קפץ לי בראש תוך כדי, ולא תכננתי אמת לדבר על זה, אבל למשל, אמרת בור ברצפה, ואז... זה קפץ לי ישר על, על, על מדרכה, שהרבה פעמים מרימים מר, רגל מעל מדרכה, או, או משהו בולט, מרצפת בולטת ברצפה, ו, ופשוט הרגל נתקלת ועפים. ולי יצא כבר כמה פעמים, כאילו, בתשאול, לשאול, כאילו, רגע, זה נפילה ראשונה? כמה נפילות? זה קרה לך, כאילו, אותו, דו, אותו סגנון של נפילה. קרה לך כמה פעמים? בדרך כלל כן. ואז איכשהו הגעתי, זה, זה מצחיק, אבל הגעתי דרך זה שהרגל נתקעה לו בבלטה, אז אמרתי, רגע, משהו כנראה, ב... או משהו בפלקשן של הברך או של הירך, הוא לא מצליח להרים, או נשיאת המשקל על הצד השני. ואז הבדיקה בכלל לקחה אותי כאילו לבדוק איך... החלפות רגליים, עמידה על רגל אחת, טווחי תנועה של ה... הכוח ש... של מפלקסורים. בדיוק, כאילו, גם באותה הרגל, גם בזה, גם מה... מה טווח תנועה שלו במפרק הירך האקטיבי. Uh, בצורה חוזרנית, זאת אומרת, ואני גם נכנס לעניינים האלה של אם זה קורה לו בהתחלה של ההליכה, או שזה קרה לו כשהוא היה עייף, uh, אז נגיד צריך בבדיקה להביא אותו לעייפות. אז יש מלא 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 דקויות, ואני אומר את זה גם, זה חשוב שתלכו uh, לפיזיותרפיסטים, האוכלוסייה uh, המבוגרת, כי אם נכנסים איתכם לדקויות האלה, זה דברים שאתם לא תקבלו uh, תרגול, אנחנו צריכים בסוף להגיע לתרגול, אבל את התרגול המותאם לכם אישית, אתם לא תקבלו בסרטון יוטיוב, זה לא יעזור. זה יהיה אחלה, זה בטוח גם יעזור לכם, זה לא בהכרח יהיה ממוקד עבור הנפילה שלכם. <אח> מה עוד? אז בעצם זה, זה הייתה, בכללי זו הבדיקה שאנחנו מבצעים, אנחנו מבצעים תשאול מעמיק, אני יודע שגם אתה ככה מעמיק מאוד ברעיון, כי אנחנו מקבלים המון המון מידע, וכבר בונים משם את הקלסטרון. Uh, ואז עוברים לבדיקה. הבדיקה, uh, אתה רוצה לדבר עליה ליאור? Yeah, תראה, ברמת העיקרון הבדיקה אנחנו קודם כל בודקים uh, מבדקים, כמו שאמרנו, uh, מבדקים ששיעור משקל יהודיים. אחד מהמבדקים הכי, אני יודע שהוא הכי, הכי טוב וגם הכי זמין זה הברג. ברג בלנס טסט. בדיוק, okay. שהוא גם הוא מורכב מכמה מבדקים uh, מסוימים, אני חושב עשרה, לא, לא בטוח. יש שם כמה קטגוריות, עם עמידה במנחים שונים, עם ישיבה, בלי תמיכה, עם תמיכה, זה 20 ומשהו מטלות, כן. יש שם המון המון מטלות, שבסוף מסכמים את זה לאיזשהו מספר, והמספר נותן לנו את הסיכון של האדם לנפילה. אז זה אחד, דבר שני, באמת, כמו שאמרת, זה הטווחי תנועה של מי שעומד מולנו, היכולת הסיבולתית שלו. רקע אורתופדי. רקע אורתופדי זה בתישול כבר. כן. כן, ואז אנחנו בודקים בבדיקה עצמה. הרבה פעמים אני, אני אומר להם לעשות איזושהי מטלה, ואני אומר לו, תעשה את אותו הדבר בעצימת עיניים. ואני לא חושב שיש מטופל אחד שאומר, רגע, מה, מה, מה הקשר? למה עכשיו קשה לי לעשות את זה? למה עכשיו קשה לי להרים את הרגל? כן, זה מזעזע אותם הרבה פעמים. כן, וזה גם, דרך אגב, גם אצל צעירים זה קורה. ואז אני אומר להם שמה שקורה, יש לנו את השלוש מערכות, מסביר להם, ואני אומר להם שהם כנראה מסתמכים מאוד על מערכת הראייה. ואז ברגע שאנחנו עוצמים עיניים, אנחנו מנטרלים את המערכת הזו, ואז אנחנו חייבים להסתמך על המערכות האחרות, שהן כנראה פחות חזקות, וככה אנחנו גם יכולים uh, לאתגר אותן. כן. וזה גם uh, ישר מחבר אותי לטיפול, או לתרגול. שהטיפול במרבית המקרים הוא לחלוטין אקטיבי. יש כאן רק תרגול, תרגול אצלנו בקליניקה, תרגול בבית, uh, זה, זה מאוד חשוב. והדבר הראשון שאני אומר להם, זה בטיחות. בטיחות מעל הכל. נכון. ותשימו לב שאתם מתרגלים אה, בבית, אצלנו אז הבטיחות היא באמת, זה כמו מה שנקרא תנאי מעבדה. אנחנו נמצאים לידם, אנחנו דואגים שלא יהיה איזה מפגע מסביב, אבל כשהם עושים את זה בבית, שימו לב שאין איזה משהו שיכול להפיל אותם, ואם הם נופלים, אז שהם יעשו את זה אפילו, או במחור... שכיסא מאחוריהם, או עדיף... פינה עד עד... של חדר, קו לקיר. בדיוק, אם הם הולכים, עוד אה, מעט נגיע קצת לדוגמאות, אבל נגיד הליכת טנדם שאני אוהב לתת. שזה yeah. עקב בצד אגודל, אז אני אומר להם, תעשו את זה בתוך מסדרון. ואז יש לכם משהו שיכול ככה ל... למנוע את הנפילה, את הנפילה הצידה, שבתכלס אני אוהב לעבוד על פי שיטה שנקראת Pertubation Reactive Training, שבתכלס מה שאנחנו עושים, אנחנו גורמים להם לפרטובציה, אנחנו דוחפים לפעמים, שמים אותם על משטחים לא יציבים, ואז אנחנו נותנים להם את האפשרות להגיב. כן. החיסרון בכל, הד... בכל התרגול הזה, זה באמת הסכנה. ו... והפחד שהם ייפלו. וזה, דרך אגב, מה שהיה לנו עם יוד, שאני אמרתי לך שאני תרגלתי והייתי בחרדה כל, ה... כל הטיפול, כי הוא כל שנייה, כי... ואתה ו... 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 יודע מה, רצינו לדבר על זה גם. כל שנייה הוא כמעט נפל, הוא אמר לי, לא, לא, הכל בסדר. וואו, ואמ... זה חשוב, כן. אז, אה... אז המודעות הזו. המודעות, ואנחנו אלה שמנגישים את המודעות הזאת. הם באים אלינו, ו ובאמת בבדיקה אנחנו אומרים להם, אני חושב שכל הפיזיותרפיסט יתחבר למה שנגיד עכשיו, יש תמיד את השלב הזה שאתה בודק בן אדם, ואתה אומר, ידידי, תשמע, לפי המבדק, אתה צריך מקל לפחות לתקופה הקרובה, כי א', ב' וג', יצא לך, לא, אתה לא מצליח לשאת משקל בצורה מלאה, טה-טה-טה-טה-טה, לפי הבדיקה, ואז הם מסתכלים עלינו, ואני מקל? בחיים לא. אין מצב שאני מקל, מה פתאום, זה לא, אני לא, פתאום יש איזה שלב בעצם של הכחשה כזאת, שאנחנו, נכון. הרבה פעמים בינינו, אנשי המקצוע מדברים עליו, שמאוד אה, מאוד, מאוד קשה לקבל את העובדה שאתה כרגע נפלת, וה, ואתה מועד יותר לנפילות, והשיווי משקל שלך לקוי, וכן, אתה צריך אביזר חיצוני שיעזור לך, שייתן לך תמיכה, שירחיב לך את בסיס התמיכה. שייתן לך להרגיש ביטחון ושימנע ממך חלילה להגיע לשבר בצוואר הירך, לפעמים זה גם הרבה יותר חמור, שברי צלעות, חבלות בפנים. המטרה שלנו בתכלס, ב... בשלב הזה, זה להציף, להציף להם את, ה... את הקושי ולהציף להם את כל, ה... את כל החשיבות של אביזר עזר, כי... כי זה דברים חשובים. ואם אנחנו החלטנו שהוא מועד, מועד לנפילות, ואנחנו חושבים שהדבר הכי נכון בשבילו עכשיו, זה מקל, הליכון וכדומה, אז אנחנו מציפים לו קודם כל את איפה הוא נמצא. לפעמים אני לוקח את, ה... את התוצאה של הבן אדם ואני מראה לו על הסקאלה, ממש, תראה, זה כאן מועד, לפור... מועד לנפילה, אתה נמצא כאן, ממש כאילו באזור הזה. וההצפה הזאת היא הרבה פעמים נותנת להם את המראה, ה... לראות כן. מה... <פה> מה קורה מולם. ובמקרה של יוד הוא, לדעתי, אני חושב שהוא כן הבין בסוף הטיפול. אבל <单<单ِ אנחנו לא נכנסנו, לא, לא שאלת יותר מדי את הבן שלו איך זה קרה, נכון? לא נכנסת איפה זה קרה אפילו. הוא אמר לי ואני לא זוכר להגיד אם זה היה, נראה לי שזה היה איפשהו בבית, אבל לא זוכר, לא זוכר, האמת. הרבה מהנפילות בבית, נכון? כן, אני לא זוכר, האמת. בכל אופן, העניין של המקל, אני שנייה אחזיר אותך. איך אתה, איך אתה, זאת אומרת, שאתה מוצא בעצם את הסיבה לתת למישהו מקל, יצא לו בברג, או ב-time up and go, יצא לך שבעצם אתה צריך לתת מקל, מקל נקודה, מקל אולי יותר רחב למטופל, איך אתה מתנהל עם השיחה הזאת? כי זה חתיכת שיחה, זה דבר כאילו שפתאום אתה מנחית על הבן אדם את ה... אני חושב, הזו. אני חושב שאני פשוט מנסה להיות, לא לקחת צד בעניין ולתת לו את כל הנתונים, להגיד לו את ההמלצה שלי, אבל בסופו של דבר הוא יקבל את ההחלטה בעצמו. יש כאלה שפשוט מתנגדים בכל תוקף. לפני שאני מתחיל בכלל להגיד, הם יודעים מה שאני הולך להגיד, הם יודעים שהם צריכים והם מתנגדים. ועם אלה אני בדרך כלל, אני אומר, תקשיב, אני חייב להגיד לך, אבל אני, אני לא נכנסתי איתם עכשיו ראש בראש, אני מצאתי שזה לא, לא אפקטיבי. לא, אין מה. כן, אנחנו צריכים להנגיש את זה, לתת את הידע. כן, ו, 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 ויש כאלה שאומרים, okay, אוקיי, אני אחשוב על זה, ו, ואני, אתה יודע, בפעם הבאה אני רואה אותו בא, אם הוא בא עם מקל, אז אני מעודד אותו, ו, ואם אני רואה שהוא בא בלי מקל, אז אני שואל אותו למה. אני לא, בא, לא תוקף, לא, לא אה, מעביר ביקורת על העובדה הזו. ו והאמת שאני גם יכול להבין, בן אדם שכל החיים היה פעיל ו ולא היה צריך שום אביזר, זה פתאום ללכת עם מקל, שהבעיה, הבעיה זה לא מקל, אתה מבין? הבעיה זה מה שזה מסמן, והעובדה שזה כבר פומבי וכולם רואים את זה, שם זו הבעיה, וזה כאילו כביכול מציב אותו במקום של מוגבלות או במקום של סוג של נכות, ושם אנחנו צריכים להסביר שזה לטובתו ושזה שזה חשוב. אתה יודע, לפני, לפני מספר שבועות קיבלתי מטופל בכלל לטיפול סחרחורת, לטיפול, לטיפול וסטיבולרי, ובדקתי אותו, כי התלונות שלו לא היו ממש וסטיבולריות. בסוף זה הגיע גם לטיפול לשיווי משקל, והמלצתי לאדון, אמרתי לו, תקשיב, הוא, הוא אבא של מטופל, והמטופל גם, כאילו, אחרי שסיימתי את טיפול, הביא את אבא שלו. אמרתי לו, תקשיב, אתה, אתה חייב מקל, אתה חייב מקל. אז אמר לי, אתה לא הראשון שאמר לי את זה. ואם אני, אני עכשיו צריך לקחת מקל, אז, אז אני אומר לך שאני לא יוצא מהבית. אני לא הולך לבית קפה עם חברים שלי, מה, אני זקן, אני לא הולך עם מקל, אני בחיים לא הולך עם מקל, הוא ממש התעצבן עליי, כאילו, ואם לא, אני רוצה ככה, כאילו, ברמה של, אני מצדי למות בבית ואני לא הולך עם מקל, כאילו, זה היה כאילו... כן. אמרתי, שמע, תיקח, בסדר, כאילו, זה, זה שלך. אני רק הייתי צריך להגיד לך את זה כאיש מקצוע. מעניין מאיפה זה בא, הדברים האלה. הוא, הוא אומר שאני לא אראה, כאילו, הנראות של הזקן, זה הוא אומר, באמת יו, הוא, ברור. הוא אמר, ברור. לי, זה, זה המילה, הוא אמר לי שזה זה נראה לו מגעיל. ככה הוא אמר, הוא תיאר לי את זה, נכון? סתם, עכשיו זה בלי קשר, אני אומר. זה נראה לי זקן ומגעיל, ככה הוא אמר לי את זה. אני חושב כאילו לקחת את זה אחורה ולראות, יכול להיות שהיה לו ניסיון עם אחד ההורים, שהוא ראה אותם מדרדרים וצריכים מקל, שזה סימן איזה משהו, זה סתם מעניין לדעת מאיפה זה בא. הסתמסתי עם הבן שלו אחר כך, אמרתי לו, תקשיב, כאילו, לא לחפור על זה, אבל התחיל, המלצתי לו, זה משהו שאנחנו מחזיקים בקליניקה, מקלות נורדים. כן. אז את זה עוד הוא היה מוכן לשמוע, כי זה נראה קצת יותר סקסי, כאילו כן, יותר קונוצציה, ספורטיבי. כן, קונוטציה ספורטיבית. האמת שזה כלי מדהים, בלי כל קשר לנפילות או לא נפילות, זה כלי מדהים. מה, מקלות נורדים? נורדים? מקלות נורדים. נעשה כן. על זה פרק. נעשה על זה פרק על מקלות נורדים. יאללה, אוקיי. מתאים. אה, טוב, נראה לי שכרגע אנחנו נסיים כאן. וכמו תמיד, אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לפנות אליי, לחפש ליאור בן אלטה או לחפש את עודד, עודד שומר. באינטרנט אתם תגיעו אלינו ואתם מוזמנים ליצור איתנו קשר לכל שאלה. אנחנו תמיד זמינים ותמיד צריכים לענות. והאמת שאני מקווה שזה נותן לכם ככה ערך, הימי שלישי קליני האלה, כי זה חשוב לנו ואני מקווה שזה גם חשוב לכם. ואני מאוד מקווה שמישהו ככה מהאוכלוסייה המבוגרת, ש... שהוא יודע עם עצמו שהוא לא יציב בזמן האחרון, כן, יאזין. יאזין לזה, ו... ואם לקחנו ככה בן אדם אחד שאולי הלך לפיזיותרפיה וקיבל תרגילים או מקל כמניעה, כן. אז עשינו את שלנו. נכון, אם אחד מהצעירים דווקא, אפילו מאמני הכושר שמאזינים לנו, פיזיותרפיסטים, ב... הם... מכיר מישהו שהוא יודע, שייתן לו להאזין לזה, וזה לא חופר מדי הפרק, זה, אנחנו באמת מנסים להיות עם כמה שיותר ממוקדים. ואנחנו ממש, כמו שאמרת, אם הצלחנו לעזור למישהו אחד, זה מבחינתנו מדהים וזו המטרה. אז euh, להתראות לכולם ונתראה בשלישי קליני הבא. להתראות לכולם, תודה.